שמי זיזי, אני קוסמטיקאית פארה רפואית. אני מזמינה אותך ליהנות מהקליניקה שלי לטיפולי יופי מתקדמים. אצלי בקליניקה תהני מטיפולי יופי מתקדמים במכשור מתקדם. טיפולי הפנים נותנים מענה למגוון רחב של נשים, גברים, נוער, נשים לאחר לידה, כל בעיות האור. זה פיגמנטציה, אקנה, פוסט אקנה, נשים בגיל המעבר, אנטי אייג'ינג. אנחנו רוצים לעשות חידוש אור, אנחנו מתחילים בדרך כלל בטיפולי מזותרפיה. בדרך כלל אנחנו עושים את זה בעונת מעבר, שזה הסתיו, ומכינים את האור לקיץ. בין כל הטיפולים גם תוכלי לקבל בניית ציפורניים, לק ג'ל וניקור, גם לגברים אצלי. עיצוב גבות, צבעת גבות וריסים, איפור קבוע בשיטת השערה, היום זאת השיטה אצלנו. המכשור בקליניקה שלי הוא להסרת שיער בשיטת IPL, התוצאות כבר מהטיפול הראשון ללא כאבים. אשמח לראות אתכם אצלי בקליניקה, להתראות.